אבל אני מדבר על משהו אחר. עד קודם אמרת, היא שלחה אותו. מה המשמעות של היא שלחה אותו? מה זה אומר? מה הפוקוס? הוא לא היה לו חופש בחירה לבחור אם היא שלחה אותו. אז את בעצם אומרת שברגע שהיא שלחה אותו, בעצם עשתה פשע מלכתחילה. ולא סוג של... סוג של, איך קוראים לזה? זה כבר פוליטיקה. שללה ממנו את הבחירה. תקשיב. כל מה שהיא אומרת, יש לזה הפך. אנחנו לא מחפשים את ההפך של מה שהיא אומרת, אנחנו מנסים להבין מה עומד מאחורי מה שהיא אומרת. אנחנו לא מחפשים ישר את הקונטרה. יש קונטרה, אם היינו רוצים כל דבר עובדים להפוך. אנחנו מנסים להבין מה עומד מאחורי החשיבה הזאת. בוא ננסה להתחבר לראש שלה. כן. דברי. שללה ממנו את חוק, יש הבחירה. כן. ולכן צריכה להגיד... כי... למה? כי הוא לא יכול להגיד... את לוקחת ג'וק, הורגת אותו, שוללת את חופש הבחירה. כן. מה זה אומר שצריכה להציל אותו? למה? נכון או לא נכון? לוקחת פרה, לוקחת את חופש הבחירה, שופטת, אוכלת אפילו. מה זה אומר? שאת שופטת את הפרה. למה לא? מה הבעיה בזה? חושב ש... חושב שזה מתקשר ליום שאמרת אתמול, שבכל דבר יש חיסרון. מה החיסרון בזה? חיסרון, שזה לא, לא עולם מושלם. לא, אבל למה זה חיסרון? מה זה מייצג עבורך? למה עבורך? למה בעינייך זה נשאר לחיסרון? הראיתי לך שבחיים מלא דברים, את עושה הפוך. את מחליטה זה יעמוד פה וזה יהיה פה, וככה אני רוצה, ואת לא מתנצלת על זה ולא שום דבר מעבר. עכשיו היא במות חשיבה. למה? זה שאלה בסיסית. בן אדם אומר משפט, אומר משפט, תסביר מה עומד מאחוריו. מה הוא מייצג עבורך? יש כוח ויש מולו כפוף לכוח. ברגע שאתה אכפת מישהו לכוח שלך, אז יש לך מחויבות כאן כלפיו. מה? כי הוא חלש יותר. אז מה, למה לך יש אינטרס לדאוג לו? כי הוא עושה את זה עבורך. אז מה? יותר טוב, הוא עושה עבורי, למה אני צריך לדאוג לו? הוא גם עשה עבורי ואני גם נדאג לו. זה עניין אחר, אנחנו לא מדברים על השיקול הזה, אנחנו מדברים על שיקול אחר. שיקול שאומר, אתה שלחת אותו, אתה צריך לדאוג לו. אנחנו מדברים על השיקול הזה, לא על השיקול של הסכם. שככה לא. תקשיב. יש פה שיקול של טובת הרוב. יש שיקול טובת הרוב, יש שיקול מלא שיקולים, אנחנו לא מדברים על שיקול. לא, השיקולים בסיסים זה שחזרו לי. שאני אראה בתוך היד. שנייה. יש דעה שאומרת שצריך לשחרר את גלעד שליט. אולי חייל אם להחזיר אותי. אולי אתם בעיירות. חיים קשים. בוא נתקדם, שנייה, תרכז. יש אנשים שחושבים שצריך לשחרר את גלעד שליט. אין לך עד כאן אנחנו מסכימים? יש כאלה שחושבים שאחת מהסיבות שצריך לשחרר אותו זה כי המדינה שלך אותו והיא אחראית לגורלו. וגם... זה בפני עצמו, בלי קשר לזה שיש הסכם. יש כאלה שורים שגם צריך לשחרר כל אזרח ישראלי. יש מרחיבים את זה. יש כאלה גם אם תפסו אותו, גם חטפו אותו. יש כל הווריאציות. הוא חלק ממך, צריך לטפל בו. למה? מה זה מייצג? עזרה לחבר בעצרה. למה? מה זה אומר? אני לא יודעת אם עזרה לחבר. נניח, כן. לא, את רק מדברת בצד האחראי. יש שלמות. כן. השלמות היא מדינה. הוא חלק מהמדינה? עכשיו הוא חלק, עכשיו לא, הנה הוא חלק, עכשיו לא. אין דבר אופן. אז הנה יש דבר, את אמרת לא, הנה יש דבר. אולי זה מתקשר לזכויות וחובות, שיהיה... איזה שיקול אחר. יש ערבות הדדית בין כולם. למה? משהו כזה שכולם... למה? זה דורם כבר אדם, כולם ערבים, תחשוב ש... הם לא ערבים. נו. אז כל הגוף מתגייס לרפא את הפצע, אני יודעת מה. הוא מנסה לרפא את עצמו, לא את הפצע. הוא מבחינתו, אחרי שחתכו את האצבע, לא אכפת לו מהאצבע, אכפת לו מעצמו. מה שאלה שוב? אז אוקיי. את אמרת טיעון, נכון, זה מה שהמדינה צריכה לעשות. אז לרפא את עצמה. נכון, לרפא את עצמה, ויותר זולה לא לשחרר אותו, מאשר לשחרר אותו. זה בדיוק מה שאת אומרת שהאצבע תרקב שם. אנחנו נמשיך לטפל בעצמנו. זה בדיוק מה שהמדינה עושה, ראית? המדינה חושבת ככה, לפחות. האצבע הלכה. נכון. אלה אם כן, זה חיוני לבריאות הגוף. או שזה שווה את עלות הטיפול, אבל אם זה לא שווה את עלות הטיפול, אתה אומר הלחץ, והלחץ ממה עכשיו... לא, זה יותר מדי זמן, כי גם האצבעים זה הגוף שומע, אבל אתה יודע... בקטע, זה תמיד עלות מול תועלת. עלות מול תועלת. רגע, חברים, אני רוצה משהו נוסף.
עוד פעם. או שהוא יכול לקחת... בוא אני אתן לך כיוון מחשבה, אוקיי? תסתכלו, תסתכלו. אני אתן לך כיוון מחשבה. כיוון המחשבה, אני אתן לך רמז, זה נקרא להיות אלוהים. עכשיו, מה כיוון המחשבה הזה אומר? הוא אומר שאת רוצה בתוכך להיות אלוהים. אוקיי, עכשיו, כל חיסרון שאת חובה אותו, הוא בגלל שאת חובה שזה היעדר אלוהות. עכשיו, אלוהים מייצג משהו מסוים, ואת חובה שאם אני לא עושה את זה, אז אני לא אלוהים. עכשיו בואי, ואת בעצם חושבת שזה שלילי, כי כשאת חושבת על זה על עצמך, את אומרת, אם את אומרת לעצמך כזה דבר, אם אני הייתי מדינת ישראל ואני הייתי שולחת אותו, ולא הייתי מחזירה אותו, ולא הייתי לוקחת אחריות על זה שאני שלחתי אותו, אז בעצם אני חובה חיסרון, כי את חובה כשאת עבד ולא אלוהים. אני אסביר את זה עוד פעם. בן אדם אומר, צריך אחד מההיבטים, וגם בהיבטים ההפוכים. צריך לשחרר אותו, כי המדינה שלחה אותו. אוקיי. אם היא שלחה אותו ואם היא משחררת אותו, זה לא טוב. בהיבט מסוים. עכשיו, אני טוען שכשבן אדם אומר את זה, הוא מדמיין שהוא עצמו מדינת ישראל, ושהוא עצמו שולח את החייל, והוא אומר, אבל אני שלחתי אותו, אני צריך לקחת אחריות. עכשיו, אני אומר, עכשיו, ואתה מרגיש, ומההיבט הזה, אתה תרגיש רע אם לא תשחרר אותו, ואתה תרגיש טוב אם כן תשחרר אותו. כל האמת, היא יוצאת לך תחושת צמצום. יפה, עכשיו שנייה. עכשיו, מה ההיבט של אני שלחתי אותו? זה ההיבט של אלוהים בעיקרון. כי כל הרעיון, כי כל השיקולים לא לשחרר אותו, כל השיקולים, אפשר לומר, שכל השיקולים לא לשחרר את גלעד שליט, הם נובעים משיקולים של הפרדת רשויות. שזה אומר, הוא פה, אנחנו שם, הוא לא חלק מאיתנו. אם היו חוצים לדוגמה את ראש הממשלה, היו משחררים. לא קשור. זה לא נכון. אם היו חוטפים את ראש הממשלה ואת הרמטכ"ל, הם משחררים גם את כל האסירים. למה? כי ראש הממשלה... כי ראש הממשלה הוא אחד עם המדינה. הוא באחדות עם המדינה. הוא ישות אחת עם המדינה. גלעד שליט הוא כבר לא חלק מהמדינה. זה השיקול. השיקול אומר, הוא לא. הוא רחוק מאיתנו. הוא פחות חשוב מאשר... יש מדינת ישראל, נכון, הוא פחות חיוני לקיום המערכת. שנייה, בסדר, אבל למה? למה? כי הוא פחות חיוני לקיום המערכת. העולם יכול להסתדר בלעדיו, המדינה יכולה להסתדר בלעדיו. אבל זה לא דווקא כי הוא ראש ממשלה. מה? אם היו אומרים שיש פצצה, אם לא מפוצצים את הכור ויש פצצה מתקתקת, או משחררים את האלף, זה כל הסיפור. רק השאלה כמה זה חיוני לקיומך. עכשיו. מה המהות של הקונטרה, של המחשבה שאומרת, יש מחשבה שאומרת, אני שלחתי אותו, דהיינו, יש בעצם, מה המשמעות המילה אני שלחתי אותו? הוא מחובר אליי. לא רק הוא מחובר אליי, אני מכיל אותו. אני המסובב של התהליך. אז אני שלחתי אותו, אני המסובב של התהליך, המסובב הראשון, האלוהים. אני שלחתי אותו, אני צמצמתי אותו, אני בראתי אותו, אני חייתי אותו, אני מהווה אותו, אני גורם לו להיות בשבי, אני עכשיו צריך לקחת אחריות. למה? כי הוא אחד איתי, כי הוא באחדות איתי. וכשאתה אומר שהוא יהיה שם, שישאר שם, בניגוד לדוגמה לאם ראש הממשלה היה שם, או היו חוטפים את כל חברי הכנסת, למרות שאז אם העם היה מצביע, היה נורא. עכשיו, כן. לא בטוח שאני משחררו. הרעיון הוא, כשאת בראש שלך מלבישה שאת המדינה והוא גלעד שליט, ואת לא משחררת אותו, את חובה בעצם התנקרות לכך שאת המפעילה. את בעצם חובה שאת לא אלוהים. כי אלוהים כביכול הוא המפעיל, הוא האחראי. והמילת המפתח... המילת המפתח, אחד ממילות המפתח פה היא לקיחת אחריות. קח אחריות, בקטע של קח אחריות, אתה אחראי על זה. לא משנה זה, אתה אחראי לזה, תפל בזה. קח אחריות, אל תתנער מאחריות. יש גם שיקולים אחרים, אוקיי? אבל אחת ממילות המפתח פה היא קח אחריות.
מי אמור לקחת אחריות? על זה שגלעד שליט שם. מי שצמצמת אותו, מי ששמצת אותו. המדינה מהיבט מסוים מתנערת מאחריות. שאת באה עם המחיר, זה הכל. לא מתנערת. היא לוקחת אחריות, היא מסכימה ש... א' כל, מהיבט מסוים היא מתנערת מאחריות. כי היא אומרת, אני לא מספיק חשוב לי הדבר הזה. ב' כל, גם ברמה הפרקטית, אם המדינה הייתה רוצה, הייתה מוצא דרך לשחרר אותו. תפסיק לתת אוכל לאסירים, ותראה ששחררו אותו לדוגמה. לא, לא, יש מספיק, אם רוצים, עושים. אתה לא יודע לחזור, אם רוצים, היו חוטפים את זה. היו חוטפים את מי שרוצים, אומרים לו, אתה רוצה להחזיר, תחזיר אותו, סבל לנו את הסיפור. מכניסים את כל הצבא. לא לצבא, אתה יכול לחטוף מישהו. יכול לחטוף מישהו, להגיד, הנה, יש פה שלושה, רוצה אותו, אתה יודע. אני לא משמר לעיקרון. אבל זה לא, עזוב, אנחנו לא רוצים להסתבך. אתה לא רוצה להסתבך בשבילו. סוג של התנערות מאחריות, היבט של... עכשיו, עכשיו, עכשיו. מה המהות של מה שאני מסביר כל הזמן? שפנם צריך לקחת אחריות, כי אי לקיחת אחריות פירושו התנערות מכך שאתה אלוהים. מי אומר אני לא אחראי? המחשבה אני לא אחראי היא משקפת את המחשבה אני לא אלוהים. אני לא אחראי, פירושו לא, אני הסיבה שזה קרה, אני לא אלוהים. המחשבה, אני אחראי, משקפת את אני אלוהים, אני הסיבה לכך שזה קרה, אני המקיף של זה, אני השומר של זה, אני המקיף, אני אחראי לכל מה שקורה, אני יש לי את הכוח לפתור. הבנת? תסבירי. וכל מה שמשתקף אצלך בתוכך יוצא